לפני 3 שנים, אני לא אגיד לך את זה שלום איפה זה היה, אנשים פשוט שיראו את השיעור הזה, ידעו מיד על מי אני מדבר, זה אותם אנשים, אבל איפה זה היה, אני לא אגיד שחד ושלום שלא יהיה איזה חילול השם או משהו כזה. מנחה של שבת, הגיע הזמן מנחה, ראווה דרעבין, אומר הזוהר, זה הזמן הכי מקודש לקדוש ברוך הוא בכל השבוע. זמן מנחה, זמן מנוחה של שבת. זה המקום הכי גבוה. מי שקונה עלייה, שלישי, וואי. כמה הפליגו בזה, בשבח של הדבר הזה. מנחה של שבת. יש חזן בבית כנסת קבוע. כל שבת הוא עולה. יום אחד, לא על אף אחד מעם ישראל. הוא איחר קצת לתפילה. הגיע ובא לציון גואל, זה כמה דקות אחרי שמתחילים. העלו מישהו אחר. למה? גם היה לו אזכרה. גם זה, אז כבר על הדרך, אמרו יאללה. לא, אני לא פה וזה. נכנס לבית כנסת, הסתכל ככה, רבותיי, אני עולה. כן, אבל כבר פלוני התחיל, הגבאי בא אליו, שם לו את היד, שם לו, ריבק אותו. אמר לו, אבל כבר פלוני התחיל להתפלל. לא, אני עולה, הוא אומר לו. אמר לו, אבל אני מבקש ממך, תנהג יפה, בית כנסת, יום שבת היום, תכבד. הבן אדם כבר עלה, לא רוצה! התחיל להרים את הכל, צועק. נתן איזה מכה לסטנדר שם, העיף את הספר. אני עולה! ההוא, החזן כבר התבלבל עם המילים. עצרו את התפילה. אמרו לו, אבל כבר פלוני, זה לא יפה, אתה עושה בושות. אתה מלבין בני... לא, אני עולה! נתנו לו לעלות, נהיה בלגן, נתנו לו בסוף לעלות. בואו תקשיבו. מה מרן שולחן ערוך כותב, אומר הרמה, בסימן נ"ג, סעיף כ"ב, ואין לאדם להתפלל בלא רצון הקהל, וכל מי שמתפלל בחוזקה ודרך אלימות, אין עונים אמן אחר ברכותיו. שמעתם? מי שעולה להיות חזן בחוזקה, דרך אלימות, לא ברצון הקהל, אומר הרמה בסעיף כ"ב, סימן נ"ג בשולחן ערוך, לא עונים אמן אחריו. למה לא עונים אמן אחריו? ראיתי פירוש מדהים. אמן שבן אדם אומר, זה שני שמות קודש, י' כ' ו' כ' ושם אדנות, ביחד. זה, אתה מאחד את השכינה שאתה אומר אמן. אבל ברגע שבן אדם עולה לצבא ועושה מחלוקת ולא ברצון הקהל ודרך אלימות, זהו, השכינה ברכה, אל תגידו אמן. השכינה כבר לא בבית כנסת פה יותר. ללכת מכות בבית, תגיד, אתה משוגע? לעשות בבלגן גאוותן שרוח. אתה תגיד מה כן, מה לא, מי עולה, מה עולה. יש אחראים, יש גבאים. הם יגידו מי עולה, מה לא. אתה עושה בלגן בבית כנסת, בבית השם. כי לא נתנו לך מהכבוד שלך. אומרים בתפילה ברוך כבוד, ברוך כבוד השם ממקומו. זה המקום של הכבוד של השם, ואתה מתקוטט על כבודך. זה יכול לקרות בכל מקום, לא רק בבית כנסת. אבל קל וחומר, בן בנו של קל וחומר, שזה בית כנסת וזה המקום של הקדוש ברוך הוא. ואתה על כבודך, אתה בן אדם שרודף אחרי כבוד, הכבוד בורח ממנו.